טוב, מה יש לנו כאן? דופק נופל, תעביר לי אזמל. אוקיי, מבצע פתיחת בית החזה. עוד מנות דם, עוד מנות דם! מאבד את החולה! עוד מנות... רגע, שנייה, טלפון. כן. כיף חלק, יא סלאם! יס, יס, אני קומינג. אח שלי, בהצלחה, תהיה חזק, אני חייב לזוז לסייבר ריקת, יש נזלת, חייב לזוז. ביי, תהיה חזק. אמנם את ראותיו סייבר ריקת לא קיבל בסופו של דבר בישראל, אלא בוושינגטון די-סי, אבל הוא מטופל בבלינסון, וממשיך ללכלך על ישראל בזמן שהוא מטופל בבלינסון. הגיע הזמן לעבור... מה רצית, שיש את ההמנון? לא, אבל הוא אומר, כאילו, אתה יודע... סליב ג'ובראן, שופט עליון לא שר, הסייבר ריקת צריך לשיר. הוא אומר, הגיע הזמן לעבור למאבק על מדינה אחת, שוויון זכויות לכל מי שחי בפלסטין, לסטות בירדן לים. יכול להיות שזה בזה, הוא מנסה לממש, הוא בא לעשות פה טיפול דיאליזה. שמע, הוא אומר דבר כזה, אני גר בגבולות ארץ ישראל, נכון? בין הים לירדן, ביריחו. אין לי מדינה, אין לי מערכת בריאות משני, אין לי אופציה אחרת חוץ מלבוא ולהשתמש בשירותי הרפואה שנמצאים במי ששולט בי. עכשיו, על פי החזון החדש שלו, כולנו צריכים להיות אזרחים שווים במדינה אחת, זה סוף הציונות. למה הוא לא הולך לשיפה? מכיוון שבלי מדינה אי אפשר לעשות גם מערכת... השכנים לא נעים בעיניו. אי אפשר מערכת בריאות רצינית בלי שיש לך מדינה תומכת, ומה לעשות שאין מדינה פלסטינית? ואני אגיד לכם מילה אחרונה, האיש הזה מחויב לשלום, אם לא לטפל בו, אז במי לטפל? על פנימית ג' רגע לשים בצד, נהייתם לי רופאים כולכם. האיש קורא ויקרא לחרם על מדינת ישראל. כל הזמן. לפני האשפוז, תוך כדי האשפוז, ועם האינפוזיה באף. כל הזמן. רק מדינה פסיכית לוקחת אויב כזה, שקורא כל הזמן לעולם כולו להחרים אותה, ואומרת, שנייה, תמשיך לקרוא, בינתיים תן לנו פה לטפל. אנחנו פסיכים. מה, תיתן לו לבוא? אנחנו פסיכים. יאללה. יש אלף מדינות שאלך אליהם. ירדן. אני בשוק. למה? כי קאמן כזה מנץ', ופעם ראשונה שהוא אומר משהו לא מנץ'י בתוכנית. אני מנץ', אבל לא פרייר. לא, זה לא קשור לפרייר. הוא קורא להחרים אותי. איזה כבוד. הוא קורא להחרים אותי. איזה טוב לדימוי העצמי שלנו. והדימוי שלנו ברחבי העולם, שאנחנו עושים את זה. לא עוזר לנו. אבל הוא לא קורא להחרים אותך, הוא קורא להגיע לסדר. לא, הוא קורא לחרם על מדינת ישראל. ובשביל להגיע לסדר. הוא קורא לחרם על מדינת ישראל. אחד, ועכשיו התאמר. בכל מדינה נורמלית, הבית חולים היחיד שהיו שולחים אותו, זה בית חולים בכלא צבאי. לשם היו צריכים לשלוח אותו. אני חייב לך להגיד לך משהו, זה מזכיר לי, פעם עשיתי עבודות שירות, ונכנסתי והיה בחדר. מה הוא שאת? על סטיקרים. על סטיקרים, זה אתם השמאלנים, אתם לא מגינים על חופש הביטוי באמת. נכנסתי והיה אחמד טיבי שם. ואז היה בעיתון למחרת שבן גביר בא לטפל באחמד טיבי. אז בא אליי מנהל בית החולים שם ואומר לי, תגיד לי מה זה? אמרתי לו, מה אתה רוצה? באתי לעשות קבלת ביקור חולים. הבן אדם הזה צריך לשלוח אותו. אז אני, אדם, וכאלה לשמוע סיפור מעניין לצפיים. רוצה לשמוע סיפור יפה, סייבר ריקת. כאילו מי זה סייבר ריקת? ומי שיכול לאשר אותו זה אבי זילברברג, כשישבתי איתו ביחד במערכת העיתון, שהתחילה במערכת עיתון כל הזמן בירושלים, התחילה האינטיפאדה האינטיפאדה השנייה, קיבלנו טלפון, הוא דיבר עם עריקת, עריקת מספר לו, הרגע אנחנו, והוא יכול לאשר את זה, הרגע שרפנו את הבית כנסת, כאילו בשמחה, את הבית כנסת העתיק ביריחו. כלומר, הרסנו שריד ארכיאולוגי. אם הוא היה חלק מזה, הוא היה עם ברגותי בכלא.